ברזיל. נאשון! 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 השם ישמור אותי! נאשון! אח שלי! דודיק! ביטיזים! תן לי לנחש, ביטיזים! Really happy? Is this your first time here? זאת הפעם הראשונה שלכם פה? Yes, this is my first time here. And will you come back? אתה תחזור לפה? If they want... קהל, האם טרטור של ישראל ברזיל בכל גאוס יחזרו לישראל? כן! Thank you very very much. טוב, מעולה, נראה לי שהגיע הזמן להתחיל לשחק. בואו נעבור למשחק הראשון. משחק ראשון, השורד האחרון. תכירו את השורד האחרון. שתי הנבחרות שלנו ישחקו במוד סולו, שואודן כולם על כולם. תהיה להם 30 שניות לאסוף כמה שיותר פאוור-אפים. השחקן האחרון ששורד מביא נקודה למדינה שלו. נבחרות, הבנתם את החוקים? אתם מוכנים? כן! מנורה, אתם מוכנים? כן! וואו, אפשר לראות שיש כאן את הלובי עם השחקנים הכי טובים בעולם. וואי, תשמע, והכי טובים בארץ, אחי. אמא לב ואבא לטוב. המשחק הזה בעצם הולך להיות 4 על 4. יש לנו נבחרת ישראל ונבחרת ברזיל. נכון. השאלה, האם מותר טימינג? שאל אותם, לא טוב. זה כמו לייב? משהו כזה. זה דודיק! מותר טימינג? כן! אבל זה לא צ'אט, זה מנורה! בוא נראה, יש לנו כאן את טודיקס המכונה מנדלה. מנדלה דלה. וכרגע בעצם עושים את הנקודות כוח שלהם. נכון, בשביל להתחזק. אפשר לראות שחואן קרלוס משתיים כבר, הוא יורד לטודיק בשביל להשיג את האולט שלו. וואי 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 הוא וואי. משחק את זה מאוד חכם. ברזיל חושבת קדימה. בואו נראה מה יקרה פה, חברים יקרים, 8 אחרונים. עוד רגע יהיה מונאו אלימינט. אוקיי. הם עושים סוג של טימינג לפי מה שאני רואה. תשמע, הם עושים טימינג, אבל אתה יודע בשביל זה. בואו נראה מה יקרה. אפשר לראות כאן את אלבזון בנקודת כוח אחת. הופה! יופי, אלבזון. עשו אותו ועשו עם נבא! אלבזון מחוסן לדוד דיזי! אוי לא, התחלה לא טובה להתקדם את נייטשוט מחסל את ברזיל. נאדה מחסל את נייטשוט. חברים יקרים, 5 אחרונים. 3 נגד 2. ברזיל נגד ישראל, אחי. תשמע, נשארו נאדה ומיקו פיקו. עם הנב רב עליך, בוא נקרא יקרה. הזון הכי טוב, ודיזי מחסל את נאדה. אוי לא, מיקו פיקו נגד 3 ברזילאים. מיקו היחיד שנשאר בנבחרת ישראל, בוא נראה אם מיקו ישרוד את זה. אחי, אין מלחיץ כזה. בוא ניתן עידודים למיקו. חבר'ה, תהיו איתי. מיקו! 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 מיקו, אל תיתן להם להיכנס לראש שלך. אז הוא נסגר לאט לאט. כמעט אין מקום ללכת במפה. שמע אחי, אימא'לה. מה? אני סומך על מיקו. רגע, מה? הם יורדים אחד בשני. ודיזים פשוט רוצה לקחת את זה כאחד נגד אחד. מיקו מושך את הזמן כמו שצריך. תראה, הם נלחמים אחד בשני. וואו. זה יכול להיות טוב בשביל מיקו. האם מיקו ינצל את זה לטובתו? מיקו תחזיק מעמד. מיקו תחזיק מעמד. אומייגד, הזון נהיה קטן. הזון נהיה קטן. מיקו ו... וואו! הפשוט היו לך למשלים! אחי, לא שמו לב לזון! ברזיליאן! You said the game! אני לא מאמין! אני רוצה רגע שקפטן יסכם לנו מצב הנקודות. קפטן, אתה כאן? קפיטנו? תקשיבו, אני לא האמנתי למה שראיתי. מיקו נשאר מול 3, אמרתי